כן, יופי. אז כרגיל אני אומרת עכשיו שלום לכולם, לאלה שפה נמצאות ולאלה שגם מסתכלים עלינו בהקלטה. אני תמיד שמחה שיש אנשים גם פה וגם שם, ותמיד אתם יכולים לראות את זה שוב ושוב ושוב. כן, אז אני עכשיו בשיקגו, אתם עדיין בישראל, אני מיוחדת נכנסת, יופי, ואני עדיין עם הנזלת שלי, אני מצטערת. תסלחו לי שאני עושה את זה כאן לפניכם. אולי אני צריכה לצאת ולעשות את זה מחוץ לדבר, אבל תראו אותי במצלמה איך שאני עושה את זה. זה מה שיש. כן. אני מקווה שאני אכלי מהר. זה פשוט אני מרוב עייפות, כי אתם יודעים, לא ישנתי הרבה. טסנו אתמול בשתי טיסות ללונדון, ישנו בלונדון, ואתמול הגענו לשיקגו. ישנו בשיקגו סוף סוף, ועכשיו אני איתכם, בבוקר טוב. יופי לנו. אז כרגיל נעשה תמיד, מתחילים תמיד במסאז' בידיים שלנו. ותמיד אני חוזרת על זה שהאצבעות האלה הם סופי המרידיאנים של חמישה איברים חשובים, נכון? קודם כל בואו נכניס צ'י מעם האדמה ומאב השמיים. שי זה כוח החיים שלנו, תמיד בשאיפה מאמא האדמה, נשיפה מאב השמיים. תודה לכם אמא האדמה ואב השמיים, והשי שלנו זורם לנו בתוך הגוף, בתוך מרידיאנים. זה כמו ורידים, כן? ואתם יודעים שהמרידיאן, מרידיאנים של הלב, כן? מתחילים פה מבית השחי ועוברים פה על הינג, קוראים לזה יינג של הזרועה, עד הזרת שלנו, ולכן אנחנו תמיד עושים מסאז' בזרת, זה כאילו לעשות מסאז' בלב שלנו, וכמובן גם בצד השני, כן, יש לנו ש... יופי, והריאות שלנו, המרידיאנים שלנו מתחילים מפה, מכן הכתף זה נקרא, וגם כן עוברים על הים של הזרוע, אבל עד הגודלים שלנו. ועכשיו כל, אני ראיתי שמישהו שלח המון דברים, היפנים, כל מיני, שאר הדברים תמיד שונים, אבל לא משנה, אצלנו אומרים שמעטפת הלב, המרידיאנים שלהם מגיעים עד האמה. והמעיים שלנו, המרידיאנים שלהם מגיעים עד הקמצא, המעי הדק עד הנה והמעי הגס עד הנה, וגם בצד השני. אבל אתם קוראים דברים אחרים, זה לא משנה, כל האצבעות זה דבר נהדר. אז תמיד זה טוב לעשות להם מסאז' ואתם יודעים שאנחנו בצ'יקום אוהבים לעשות ממש ככה מהתחלת האצבע עד הסוף ולזרוק החוצה כל מה שלא נחוץ לנו חבר'ה ומה לא נחוץ לנו? מחשבות לא טובות, רגשות לא טובים, תזרקו החוצה ועם האדמה תיקח את זה בתור קומפוסט ותגדל לנו מזה פרחים, איזה כיף, נכון? ואנחנו נתמקד רק בטוב, נכון? שיהיה לנו תמיד טוב, תמיד חיוך על השפתיים. זה דבר נהדר, נהדר, נהדר. יופי לנו. ושאלת אותי קודם מה לעשות עם הכתפיים, אז שוב פעם בוא נרים את הכתפיים ולהגיד לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, ולהפות. לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, ולהפות. אבל אפשר תמיד לעשות כל כתף לחוד, מכניסה עוד מישהי. כל כתף לחוד, קדימה, אחורה, איך שטוב לכם, או שתי הכתפיים ביחד, אחורה, ואז אתם נותנים לשכמות שלכם להתנשק. ואני אוהבת לעשות את זה, כי אתם אולי רואים אותי, שאני עושה גם מסאז' לברכיים שלי, זה מה שאני עושה. שלי זה נהדר, קדימה או אחורה, הברכיים שלי נהנות מהמסאז' שאני עושה להם. מאוד חשוב, גם בברכיים יש לנו יינג ויאנג, כמו שבזרוע יינג ויאנג, שפה חוזרת מי שלא יודע, שהיינג זה הצ'י הנקבי, הנקבה, של האיברים הפנימיים, היאנג זה הצ'י הזכרי, הצ'י המגן שלנו, שמגן על האיברים הפנימיים, כמו השיער שלנו, האור שלנו, העצמות שלנו מגנות על האיברים הפנימיים. אז היופי לעשות את זה. ועכשיו הכבד שלנו נכנס כאן לים של הדרכיים. וכיס המרה, המרידיאנים שלהם, באים לכאן, לים של הדרכיים. Okay.
המרידיאנים של הגב התחתון, שיש לנו הרבה דברים עוברים שם, כמו למשל שלפוחית השתן, ויש עוד כל מיני איברים שהמרידיאנים שלהם עוברים בגב התחתון, ומכיוון שהרבה אנשים סובלים בגב התחתון, אני תמיד אוהבת לעשות את המסאז' הזה כאן, מתחת לברך. מתחת לברך, כי פה עוברים המרידיאנים של הגב התחתון, כשאתם עושים מסאז' מתחת לברך, יהיו לכם פחות כאבים בכלל. וגם תרדו למטה לקרסול ותעשו פה מסאז' עם האגודל ועם האצבע. נכניס את רינה. יופי. ואני אמרתי לכם שאני כבר עושה את זה הרבה זמן מאז שאני עושה את הצ'יקונג, וכבר אין לי כאבים יותר בגב התחתון. אני מקווה שגם לכם אין, אם אתם ממשיכים לעשות את זה איתי. ועכשיו אני עושה את אותו דבר גם בצד השני. כן, פה, מתחת לברך. איזה כיף. בקרסול. ונקווה שלא יהיו לכם יותר כאבים בגב התחתון. ולמה מקבלים כאבים בגב התחתון? כשעומדים הרבה, ואנחנו הרבה אנשים עומדים, כשהולכים לאט, זה מה שקורה. ואני הייתי עושה המון מוזיאונים, הייתי מטיילת הרבה, לאט לאט, וזה מה שגרם לכאבים בגב התחתון. אוקיי, יופי לנו. אז אתם יודעים שלעשות גם מסאז' בידיים אפשר גם במחיאות כפיים, כן? ממש כל חמשת המרידיאנים אנחנו נותנים להם צפיחות יפות, אפשר גם לתת להם מסאז' טוב, כן, בצורה כזאת. נכניס עכשיו את הבעלה, וגם פה, כן, יופי. ואתם יודעים שסינים אוהבים לעשות את זה כמו פרח יפה, טופחים 60 פעם עד 100 פעמים. כן, זה טוב לכל חמשת המרידיאנים. וגם פה אתם יודעים שאני אוהבת לעשות כאן, בצד השני של המפה, זה גם טוב, זה גם עוזר מאוד מאוד מאוד. יופי לנו. בואו נרים ידיים למעלה, מתיחה למעלה, למעלה, הצידה, הצידה, ולמטה. כשאני למטה, אני הולכת לעבר היד שלמטה, עם הראש שלי, ואני מותחת לי כאן את הצוואר. וגם הצד השני, הולכת לצד השני, ומתחת לי את הצוואר, איזה יופי. וכרגיל, נהיה לי חם, אני מורידה את החולצה שוב. כן. ואתם יודעים שיש עוד כמה תרגילים טובים לצוואר שלנו, וזה משל הודיה, הולכים הצידה, והראש הצידה, והידיים לצד השני, שואפים ונושבים. גם תרגיל טוב לצוואר שלנו. יופי לנו. ואני שואל הידיים שלי קצת. אלה דברים, אומרת לכם שלום חברים וחברות, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, אז ככה כל האצבעות שלי מתנערות, כן, לכו לשם, בוא לשם, זה כזה כיף, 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 כיף. אוקיי, ותמיד זה גם טוב לעשות קצת מסאז' גם בפנים, כאן על כל הלסת שלנו, כן, מתחת לה. שפה התחתונה, מעל השפה העליונה, פה בין העיניים, כן, קוראים לזה העין השלישית שלנו, כן, זה האינטואיציה שלנו, גם טוב לעשות כאן מסאז', אני עושה גם פה על הגבות, הולכת מסביב לאוזניים, ושוב פעם אני זורקת החוצה מהאוזניים, שוב פעם את כל מה שלא נחוץ לי, מחשבות לא טובות, רגשות לא טובים, יופי, מתמקד רע בטוב, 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 בטוב שיש לי. נהדר. וגם טוב לעשות פה מסאז' גם כן בראש, כן, נכון נהדר, כן, שרק את השיער שלנו, יופי לנו. ואני עכשיו ארים את השיער שלי למעלה, כי נהיה לי חם, כן, נסדר את השיער יותר טוב. יופי, ונכניס עוד מישהי, שרה. אוקיי, אנחנו ב-15, יופי לנו. אוקיי, ואתם יודעים שאני אוהבת גם להרים את הישבן מצד לצד. יופי, גם ים נכנסה עכשיו, יופי לנו. להרים את הישבן מצד לצד, ואת הראש ילך לצד השני. אז שוב פעם, מתיחה טובה לצוואר שלנו, מצד לצד. אפשר גם לשלוח את הזרוע הצידה, למתוח ולהפות. צד שני, למתוח ולהפות. אני תמיד אוהבת לשלוח את המרידיאן של הלב. ולהרפות, מרידיאנים של מעטפת הלב ולהרפות, מרידיאנים של הריאות ולהרפות, מרידיאנים של המעיים ולהרפות, יופי לנו. עכשיו תכניס את הבטן פנימה,
ותעשו את הסיבובים האלה, ולצד השני, נהדר. ועכשיו, מה שעוד לא הספקנו לעשות, זה קודם תעשו חצי סיבוב של הראש, קודם כל, בצורה של חיוך, חייכו. עכשיו מי שיכול שיעשה גם סיבוב שלם, שלם של הראש, לאט, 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 לא מהר. וגם הצד השני, לאט, לאט, שלא יהיה לכם סחרחורות, כן, לאט, לאט. אם כואב לכם הראש, אז תפחיתו את הסיבוב. זה גם סיבוב טוב. יופי, להם תרגיל מאוד טוב. ועכשיו אני אוהבת גם לעשות את צוואר העגור, שזה תרגיל טוב לגב העליון. ואני שמחה מאוד שאתמול זה היה, מתי שתרגלנו פעם אחרונה, מי שאמרה לי שזה ממש עזר לה, אני מאוד שמחה. כן, נכניס עוד מישהי, יופי, ראיה, יופי. אוקיי, אז שימו את האצבע על הסנטר, אחורה, למעלה, למטה. למה שאתם עושים את זה גם בלי? הסתפרת, נתיב, לא, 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 השנה. העלית השיער למעלה, בת מאוחר. בת מאוחר, לא ראית השיער שלי למטה. היה לי חם. מה, אצלכם חם גם? אצלכם גם חם? אצלי בדירה, אני גם שותה כוס קפה, יש לי פה כוס קפה חם, אז זה מחמם אותי, כן. אצלי זה בוקר, עכשיו סיימתי ארוחת בוקר, הנה, לכבודך אני אוריד את השיער למטה, שתראי שיש לי שיער. ותכף יהיה לי שוב אני גם חם, מאמינה. אני אעלה את זה למטה. אז בינתיים, אני עושה את צוואר העגור, לאט, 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 כן. זה תרגיל טוב לגב העליון. מי שיכול, יכול לתת קצת למטה עד הברכיים. כן, לאט, לאט, וגם לעלות בחזרה למטה. כן, אני שמחה שמישהי מכן כבר אמרה לי שזה עזר לה. יופי, נורא שמחה. זה צוואר העגור, וזה טוב לגב העליון שלנו. ואחר כך אתם יודעים שאנחנו עושים לגב התחתון, וגם לגב האמצעי. אז יופי שמישהי אמרה לי שזה טוב לגב העליון. פעם ראשונה שאני שומעת את זה. בואו נעשה גם את אחד הזרועות. ככה, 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 יופי לנו. מצד שני, ככה, ככה. יופי לנו. ובואו נרים גם את הברכיים. נרים ברך ככה בזמן הזאת. ככה. אפשר לעשות את זה יותר, אבל אתם יודעים שאני לא רוצה לעשות את זה יותר מדי, אז אני רק עושה את הסיבובים שלי. נעשה שלושה סיבובים בכל צד, תרגיל טוב. וכמובן בעמידה נמשיך לעשות עוד סיבובים, דברים לברך. ומישהי מכן ביקשה קודם ש... נעשה דברים לברך, אז אני שמחה לעשות את זה. יופי לנו. ובכלל, לעשות מסע של הברכיים זה דבר טוב. אפשר עם שתי ידיים אפילו, על כל ברך. תעשו לברך מסאז'. אז ברך אוהבת את זה. על הברך השנייה, ממש טוב. ואפילו אפשר מתחת לברך, כן. זה יופי, יופי, יופי. כן. אז ממש נחמד מאוד. כן. בברכיים יש הרבה הרבה דברים לעשות. אוקיי, אז עכשיו נלך לכפות הרגליים שלנו, אוקיי? אז כרגיל, אני מרימה את הרגל שלי על הברך, ככה. עודפת את הברך השנייה. אני ממש נהנית מהעדיפה הזאת, ממש מרגישה את זה פה על הירך שלי. ממש נעים. אתם יודעים שאני גם אוהבת להרים את התינוק שלי, איזה כיף ממש. עושה לי טוב. ואז מסאז' קל בשוק, תופסים את הבעונות ביד אחת, עם היד השנייה אנחנו עושים את המסאז' הטוב הזה מלמעלה למטה, שממש נעים בכל הרגל, ובעצם זה כל הגוף שלנו, אני תמיד מסבירה לכם שזה הגוף שלנו, נכון? פה זה הראש שלנו, הצוואר שלנו, הריאות שלנו, הבטן שלנו עם הכליות והמעיים, פה זה הישבן, פה זה עמוד השדרה שלנו, פה זה הגן, ופה הבוין הגדולה זה המוח שלנו. איזה כיף לעשות מסאז' למוח שלנו כדי לשפר את הזיכרון שלנו. אתם יודעים שאנחנו תמיד זקוקים לשפר את הזיכרון. אני מקווה שזה עוזר לכולנו. ועוד דבר שאפשר לעשות, אתם יודעים, לי זה עזר בעבר, זה פה, בין שתי הבעונות הגדולות, אני עושה לי כאן מסאז' וזה טוב נגד צרבת. הייתה לי צרבת לפני איזה שנה אולי,
וזה ממש עזר לי. טוב, חצי דקה. אפשר ללכת גם אחורה, לעשות גם פה, ככה. יופי, יופי, יופי לנו. ותכף אני אראה לכם את זה גם עם האצבעות. ואנחנו מסיימים תמיד עם כפות הרגליים בצביחות, 60 פעם, 100 פעמים שאתם רוצים. ותכף נעבור לרגל השנייה, אבל בינתיים נעשה את האלה. פה את הצביטות לאצבעות שלנו, אצבע והאגודה, שזה טוב נגד צרבת. ואמרתי לכם שפעם הייתה לי צרבת נוראית, ועשיתי את שני התרגילים האלה, גם ברגל וגם באצבעות, ותוך חצי דקה זה נעלם לי. ממש, אני ממש מבסוטה. אפשר לעשות גם ככה, וככה, וטוב. ואתם יודעים שזה מה שלא עשיתי כבר הרבה זמן פה, מסאז' פה, שאומרים שזה טוב נגד כאב ראש וכאבים אחרים. אבל גם לי אתה סוענת, גם לי פעם היה כאב ראש וזה ממש עזר. זה עוד תרגיל שממש עזר לי בעבר. זה תמיד טוב לעשות ככה, נכון? ואפשר בכלל לעשות גם בין האצבעות, זה דבר ממש נחמד. יופי, בכלל מסאז' טוב בכל הידיים שלנו. טוב, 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 טוב. יופי לנו. אז עכשיו נעבור לרגל השנייה. נעשה אותו דבר, לרגל השנייה. כן, מתיחה טובה. כדי לעזור לירך שלכם. הירך שלכם מותח, זה דבר נהדר. נרים את התינוק, תינוק חמוד. ומסש בו. ונרים את כפיים, תודה לכם רגליים. עכשיו אתם רואים לנו, תודה רבה לכם. ותמיד אחרי זה אני עושה את אותו תרגיל כאן לציפורניים, מתחת לציפורניים. מתחת לכל ציפורני מהאגודל שלי, עד המפרק הראשון של האצבע, אני עושה מסאז' וזה אמור להיות טוב נגד כאבי שיניים. אוקיי? ואפשר לעשות את זה גם בכפות הרגליים, מי שסובל מכאבי שיניים. וברכה זו את, נכון, את נמצאת פה, ראיתי אותך, עד זאת שאמרת לי שאפשר גם לעשות מסאז' על הציפור על עצמה, לא רק מתחת לציפור, על הציפור על עצמה, טוב לעשות מסאז' וזה טוב לשיער שלכם, שיהיה לכם שיער טוב, שלא ינשר, כן? אז יופי, תודה ברכה שלימד אותנו משהו חדש, יופי לנו, כן. תמיד טוב. וגם עוד מי שלימדה אותנו משהו טוב, אני שלא אשכח. אתם זוכרים שישבנו ככה עם הברך פה? אז היא אמרה לנו לעשות את זה, את התרגיל הזה, שהיא למדה ביוגה, כן? היא אמרה לנו לעשות את זה, היא אמרה שזה טוב להיות ניצבים, כן? ביציבה טובה. כן, טוב. אז מדי פעם אני מזכירה לכם תרגילים שמישהי מכן סיפרה לי, ולמה אני אוהבת ללמוד מכם גם, כן? תמיד אפשר ללמוד אחד מהשנייה. יופי. איבא, בעקב, את תמיד היית עושה מעל העקב. גם כן, עושה מעל העקב. היית מודדת כמה אצבעות, ארבע אצבעות, מעל העקב, וגם כן היית לחיצות מעל העקב. נכון, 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 נכון. היה לי עוד תרגיל כזה. כן, כן. אני זוכרת, לא, הייתי לוקחת את כף היד, נכון. הייתי מודדת עם כף היד, הייתי שם את כף היד בקצה העקב כאן, ושמה את זה פה, ואיך שכף היד נגמרת שזה פה, פה זה גם נקודה חשובה לעשות פה. ולוחצת שם, כן. תודה שהזכרת לי. מה אני אגיד לכם, יש המון נקודות. אתם יודעים, אתם זוכרות שגם פה יש עוד נקודה חשובה, שעושים שלוש אצבעות מתחת לכף היד, גם כן פה, זה גם נקודה חשובה. מה אני אגיד לכם? כל כך הרבה נקודות, כל כך הרבה דברים טובים, אבל טוב שאתם זוכרות את זה. שאנחנו זוכרות, את רואה? שלמדנו משהו. נכון, אני שמחה, אני שמחה, אני שמחה. יופי לנו. אוקיי, אז מה אנחנו עושים כרגע? אז סיימנו עם כפות הרגליים. לפני שאנחנו עומדים, נעשה את התרגיל של כפות הידיים, שאני עדיין לא שמעתי מאף אחד מכם שזה עוזר לה, עוזר לו. אז אני ממשיכה לעשות את זה, ואני מקווה שמישהו כן אוהב את זה. אז פה זה הערים או הגבעות שיש לנו, פה זה העמקים, אנחנו מכניסים את הגבעות לתוך העמקים, ועושים ככה, כן? נותנים אהבה, מקבלים אהבה, תרגיל טוב לידיים.
ואם מישהו זה עושה לה משהו, עושה לכם משהו, ספרו לי. בינתיים אני לא יודעת, אבל קראתי באיזה מקום, ראינו את הסינים עושים את זה. הרבה מתרגלים אנחנו עושים מבלי לדעת שזה עוזר על באמת, אבל אנחנו מאמינים לסינים שעשו מחקר 3,000 שנה. למה לא? יופי לנו. אוקיי, אז אני חושבת שגמרנו את כל התרגילים לישיבה, נכון? שכחתי משהו? תגיד, תזכירו לי, לפני שאנחנו עומדים. לא שכחתי כלום? אם לא שכחתי כלום, אז... בברך תמיד, בברך היית תמיד עושה עם, כמו עיניים. נכון, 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 כל הכבוד לך. כן, תסתכלו כאן על הברך, זה עוד משהו שהייתי עושה, אתם רואים פה יש לנו שתי עיניים. אז גם כן טוב לעשות כזה מסע שפור קטן. כן, הייתי עושה את זה בעבר. יופי שיש לך זיכרון טוב, כן. אבל אי אפשר לזכור כל מה שאנחנו עושים בעבר, כן, כי יש לנו המון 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 תרגילים. ואני איכשהו מנסה תמיד לשמור על השגרה ולחזור לשגרה, כן. אבל יופי שאת זוכרת, נהדר, תודה. ועכשיו נעמוד, אוקיי? מי שיכול, ונמשיך בעמידה, ואם תזכרו בעוד תרגיל ששכחתי, אני אשמח לעשות את זה. וכרגיל אני שמה אותי פה בגדול, כדי שאני אוכל לראות עצמי יותר טוב. אוקיי, הנה אני פה, רואים אותי, נכון? כל הגוף שלי פה, ואני עומדת בפיסוק קטן ברוחב הכתפיים, וכפות הרגליים שלי מקבילות אחת לשנייה. הברכיים שלי קצת מקופלים, טיפונת, הישבה שלי יושב טיפונת על כיסא גבוה של קשים, טיפיים שלי רפיות, קודקוד השמיים, הסנטר קצת פנימה, והלשון ערכיך העליון. ואז אנחנו מסתובבים מצד לצד את האגן שלנו, וטופחים עם הידיים על הדנטיין התחתון, שזה הבטן שלנו מתחת לטבור, וכאן זה האוצר או המחסן של הצ'י הפיזי שלנו. וחייבים לעשות את זה, כן, לעודד את הצ'י הפיזי שישאר לנו לכל החיים המון המון כוח וצ'י, כן, להזיז את הגוף שלנו, להפעיל את הגוף שלנו, יופי לנו. והיד האחורי גם טופחת על הכליות, וכרגיל אני מראה לכם את הכליות שלי, אני מסתובב, מראה לכם את הכליות שלי, שזה פה, מתחת לצלעות שלי, וכאן, גם עושים מסאז' גם תופחים, ופה, בין הצלעות, בין הכליות, זה המינגמן. מינגמן זה איבר גם חשוב, שמביא לנו את הצ'י המולה. מאוד חשוב, כן. יופי לנו. אז תהנו מהצליחות האלה. סיבורים של האגן, ועכשיו נעלה פה למעלה קצת, נתפוח על הדנטיין האמצעי, ליצן קטן נחמד, רוקד עם כל אחד, ליצן קטן שלי, אולי תרקוד איתי, אולי, אולי, אולי תרקוד איתי, הנה ליצן שלי. ועכשיו תרימו את העקבים ותגיעו עד הכתפיים. כי בלי להרים את העקבים זה קשה להגיד לכתפיים, ובכתפיים יש לנו את המתח, שיש מתח בכל הגוף, אבל הכי הרבה יש בכתפיים, לכן חשוב להוריד את המתח מהכתפיים, כי מתח יכול להביא לנו למחלות, וזה בטח לא מה שאנחנו רוצים. כן. יופי, יופי. וכרגיל אני מזכירה לכם שאישה שבהיריון, שתיזהר מאוד, לא לעשות את זה הרבה, כי זה גם יכול להוריד את הוולד שלה, אנחנו לא רוצים שזה יקרה. אוקיי. ועכשיו ננטר וננער את האצבעות שלנו. כן. צריכים להשאיר את העקבים על הרצפה, לעלות את הידיים למעלה, אני רוצה שתרגישו את הצ'י זורם לכם באצבעות, בידיים, ממש תרגישו כמה זה טוב, נכון? שיט ממש נהדר.
מזיז לנו את כל ה... את כל הדם שלנו, את כל הגוף שלנו. יופי, יופי, יופי. אוקיי, ואני תמיד נחה לי. בין תרגיל לתרגיל, כשאני עייפה קצת, אני עוברת מרגל לרגל, עושה שמיניות מהידיים, ונחה לי קצת. יופי לנו. רציתי גם להראות לכם, לפני שאני אשכח, ספר חדש, שאני מוציאה עכשיו לאור, רק שנייה, אני גם מביאה לכם אותו, שתראו אותו. רציתי לעשות את זה בישיבה, אבל לא הספקתי. אז נראה לכם את זה עכשיו בעמידה, תסלחו לי. זה ספר שעדיין לא יצא לאור. הם כתבו למעלה נתיב הכפתורי, וזה היומן שלי מגיל 16 עד 18, חבר'ה. כן. פה מאחורה, גם תראו אותי, שאני צעירה בת 16, 17, 18, עם אבא שלי, עם ההורים שלי, עם אחי, עם הכיתה שלי. כן, וגם בפנים יש עוד כמה תמונות. הספר הזה הוא גם בצרפתית וגם בעברית. אני למדתי תיכון בפריז, אז לכן כתבתי את הספר הזה, כתבתי בצרפתית, ורק עכשיו תרגמתי אותו לעברית. טוב, אז זהו, אני מקווה שזה יצא לאור לפני שאני חוזרת ארצה. אתם יודעים שאני עכשיו בשיקגו, וחוזרת ארצה רק באוקטובר, והמוציא לאור שלי אמר לי שזה יצא לאור לפני שאני חוזרת, וישים את זה בספריות, לא בספריות, בחנויות, אני אספר לכם מתי שזה יגיע לשם. בסיפור מידה, אתם יודעים שילדה בת 16, זה כיף. בטח גם לכם יש סיפורים כאלה, זה נורא נחמד להשוות, לראות. אולי יש לכם ילדים או נכדים בגיל הזה, זה כיף. יופי לנו. בואו נעשה שאיפה ונשיפה. תלכו קדימה אל הבעונות, שאיפה ונשיפה. תרגיל של שלווה, נדה. שאיפה ונשיפה. אל הבעונות, אל הקלפים. עכשיו תרחיבו את זה גם הצידה, שאיפה, שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. יופי נעלו. ועכשיו התרגיל השלישי, אני מעבירה כדור מיד אחד ליד השנייה, והגל שלי הולך הצידה. וקוראים לזה ריקוד הקשת בענה, או קוראים לזה גם רעמת האריה. בעצם בקבוצה אמרתי לכם שקראנו לזה רעמת הניה שלנו, זיכרונה לברכה, שהיא חסרה לנו עדיין. אחותה גם באה עדיין לקבוצה שלנו, קוראים לה אסתריקה, אז אולי אתם רואים אותה מדי פעם בקבוצות, היא בעיקר בהודעות שלנו, בקבוצה הזאת, אני מדברת הרבה, אז היא אחות של אמי שלנו, זה כולה לבחור. אוקיי. I'm leaving, I'll take the tone now. Okay, thank you so much. Oh, I'm waiting, you have more than 3 months of omeprazole in the bathroom. Oh, you found it, thank you. Yeah. Thank you, bye-bye. טוב, עכשיו תרגיל מספר 4, אנחנו יורדים למטה, שואפים, שים עם האדמה, ונושפים על השמיים. זה שלושה אוצרות שיש לנו, אנחנו בני האדם האוצר השלישי. אז כן, אוצר אחד זה עם האדמה, שאיפה, אב השמיים, נשיפה, ואנחנו בני האדם פה באמצע. תרגיל מספר 4, שזה שלושת האוצרות שלנו. אתם הולכים, נולדנו עם שלושה אוצרות מקסימים, שאיתנו לכל החיים, אנחנו כל כך עשירים. תודה לך אמא אדמה, תודה לך אב השמיים, ותודה לך לנו בני אדם, איזה כיף. אז זה התרגיל מספר 4, מסתרגיל מספר 5, זה נסיגת הגוף, הנה הגוף, נושא את בנף שם בננות מאחורה, ומביא לנו את הבננות שהוא גנב, כן? נסיגת הגוף. ואתם יודעים שבקבוצה שלנו קראנו לזה נחיתת נתיבה, כן? הנה אני נוחתת, אתם יודעים שכל פעם אני באה אליכם בנחיתה, עוזבת גם בנחיתה, כן, זה נחיתת נתיבה, תרגיל נחמד, כן, הולכים אחורה ונוחתים קדימה, כן, תרגיל נהדר. אז זה המספר 5, אני תמיד נחה לי קצת בין תרגיל לתרגיל,
במספר 6 אנחנו עוטפים אחורה מפל, לא של מים, מפל של אור. מסובבים את הידיים ומעלים אור למעלה בשאיפה, ונותנים אור מנשיפה לכל העולם. איזה כיף. שאיפה ומתיחה טובה, נשיפה ורגיעה. אז זה שוב פעם תרגיל שגם כן פיזי, מאוד פיזי, אנחנו נמתחים טוב טוב טוב, נושמים טוב טוב טוב, שאיפה ונשיפה, וגם זה תרגיל של התודעה שלנו. אנחנו מודעים לך שאנחנו נותנים אור ליקום, לכל העולם. זה מה שיפה. אתם יודעים, סיפרת לכם שזה הדנקן התחתון שלנו, או שזה האוצר, המחסן הפיזי, של הצ'י הפיזי. פה זה הדנקן האמצעי, מפה אנחנו נותנים אהבה לעולם, גם מקבלים מבלי לצפות. ופה למעלה זה הדנקן העליון, פה יש לנו פה המוח שלנו, כן? ופה אנחנו, כמו שאמרת לכם קודם, נותנים הרבה שבועות, הכל טובות. אוקיי, אני נחה לי שוב, תרגיל לתרגיל, ובואו נעשה עכשיו, מישהי ביקשה משהו? שכחתי מה ביקשתי בהתחלה לעשות? את הברכיים? אוקיי, טוב שעכשיו אני נזכרת, שאני עוד עומדת, הם רואים לי את הברכיים, אז הנה, אני סוגרת את הרגליים, שמה ידיים פה על הברכיים, עושה סיבובי ברכיים. אפשר לעשות 10 סיבובים בכל כיוון, וגם לצד השני. תרגיל נהדר לברכיים. ותודה שהזכרתם לי, כי אני הרבה פעמים שוכחת. וגם לפתוח ולסגור. אפשר ככה לפתוח ולסגור. לפתוח ולסגור, אפשר גם לצד השני. אני אוריד עכשיו את הנעליים שלי, כי אני רוצה גם לעשות את התרגיל של העמידה. אני חושב שמאוד חשוב לעשות תרגיל של עמידה על רגל אחת. הנה, על רגל אחת, אם אני יכולים, מסובבים את השוק שלכם בכל צד. זה תרגיל טוב לשיווי משקל, וגם נגד בריחת סידן, נכון? נגד אוסטיופרוסיס. מאוד חשוב לעשות את התרגיל הזה. יופי לנו. ושוב אני נחה לי, עוברת מצד לצד, נחה לי. בואו נעשה גם את הריקוד הבוהן, אוקיי? ושמים את הבוהן מול הקפסולה שלי. ומסובבים את הבוהן, ממש הבוהן רוקדת לה, והברך מעליה רוקדת, והירך מאז גם רוקד, גם הצד השני, תרגיל נחמד. תדעו לכם שזה מספר אחד מתוך The Dragon's Way, נתיב הדרקון שלמדתי אצל מאסטר לו פה באמריקה. יש לו 10 תרגילים, וזה התרגיל הראשון, שהוא מאוד טוב של זרימת הדם. יופי לנו. נהדר. ועכשיו, בואו נעשה אם אנחנו כבר פה, עכשיו רואים את כל הגוף שלי. חבל שיש שמלה כל כך ארוכה, טוב, אני מעלה אותה קצת למעלה. בואו נעשה את התרגיל מספר 2 של מאסטר לוב, אוקיי? אז אני מרימה את העקב ואת הברך, מסתובבת קצת הצידה, מורידה טיפון את האגן וחוזרת חזרה, ומורידה את הרגל בחזרה. רגל שנייה, עקב, הצידה, מורידה טיפון את חוזרת חזרה. סופרים עד 4 תמיד. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. יופי לנו. בעצם זה היה מסתרגיל מספר 3, אני חושבת.
מספר שתיים זה בעצם שגם שיווי משקל, מרימים את הרגל, אחד, קדימה, שתיים, שלוש וארבע. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. ורגיל השנייה גם כן. כל אחד עושה כמה שהם יכולים. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. ממש טוב לעשות הרגילים כאלה של שיווי משקל, מאוד חשוב שאנחנו לא ניפול, ולאט לאט יהיה לנו שיווי משקל הרבה יותר טוב. אפשר לנוח בין לבין. במספר ארבע, צועדים קדימה, עקב קודם כל, ואז היד הזאת באה ונותנת אגרוף קדימה, ואז הרגל למטה. ואני חוזרת, חזרה. אז אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. תמיד בפרגיל הזה של מאסטר, הוא תמיד עושה הכל על ארבע, כן? אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אתם שמים לב שאנחנו עושים את הסיבוב של הזרוע שלנו, שהרבה אחרים עושים את זה בצורה אחרת. כן. עם מירה רבינוביץ' עושים את זה היום מספר 14, פשוט עובדים ככה ועושים ככה בעמידה, כן. ואת מי עוד ראינו עוד, כל אחד עושה את זה בצורה אחרת, אבל כולם עושים את הסילוב הזה של היד. כן, הנחש שלנו, אתם זוכרים? פותחים את הרגליים, מביאים את הנחש לפה, יורדים למטה, מסובבים את הנחש עד למטה. עשינו את זה פעם שעברה. נכון, כן? פותחים את הרגל, מסובבים את הזרוע שלנו, תרגיל נהדר. אז זה גם כן כאן סיבוב טוב של הזרוע, אבל גם אנחנו עושים את הרגל שלנו גם נמתח. זה יופי, יופי, יופי. ותמיד אתם יודעים שאני עושה, פותחת את הרגליים, אני מזכירת גם הרבכת הצידה, מקפלת בברך הזאת קצת, מרימה את היד הזאת, ועכשיו אני הדרקון שמסתכל על הזנב שלו. נכון, כן? כן? יש לנו פה כל המפרקים שלנו, שלושה מפרקים בזרועות, שלושה מפרקים ברגליים, י' ד' מפרקים ביד, כן? ואז אנחנו מסתובבים על הציר, נתחיל לצד השני, ושוב פעם נמתחים ומסתכלים על הזנב השני שלנו. כל המפרקים שלנו מסתובבים ונעים. מאוד חשוב התרגיל הזה. נכון? שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. אוקיי. עכשיו נמשיך ממה שהתחלתי קודם. אני צועדת שוב פעם קדימה, עם עקב קדימה, והיד הזאת היא מול היד הזאת הולכת קדימה, ואז היד הזאת הולכת אחורה, ושוב זה אני מסתכלת על הזנב שלי, כן, וחוזרת חזרה. רגל של שנייה, קדימה, על העקב, היד מולה, ואז אני דורכת על כף הרגל, מסתובבת הצידה ומסתכלת על הזנב השני שלי וחוזרת חזרה. מה שיפה פה, רק שנייה, גם לי שוב, אני עכשיו מעלה את השיער למעלה, ותחשבי שאני הסתפרתי, כן. ועכשיו, עוד פעם אני עושה את זה, והפעם, אתם רואים, זה לא רק שאני מסתכלת על הזנב, אני גם מסובבת בגוף את האגן שלי. אני נורא אוהבת את הרגיל הזה, כי האגן שאני מסובבת אותו מאוד מאוד וממש טוב לי כאן, וחוזרת חזרה. אז אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ארבע, זה תרגיל מספר חמש, תרגיל מספר שש, זה כאן הצידה. אנחנו תופחים על כף הרגל פה מבפנים, כן, עושים כמה תפיחות שאנחנו רוצים,
ואתם זוכרים שירד לכם כף הרגל קודם, אמר לכם שפה זה עמוד השדרה שלנו, זה מעשה אנחנו תופכים כאילו על עמוד השדרה. וגם הצד השני, תופכים על עמוד השדרה שלנו. יופי לנו. נמשיך ואני חייב לשתות משהו. לשתות גם אתן מים, זה תמיד בריא לשתות. אוקיי. תרגיל, אני נחה לי, מצד לצד, עוברת רגע מצד לצד, ונחה לי, עושה שמיניות עם הידיים. ותרגיל שאני הכי אוהבת, שאני לא אשכח אותו. יד למעלה, יד למטה, אני מעלה את העקב של הרגל של יד המאיה שלמטה, שואבת אוויר, נותנת לה שכמות של להתנשק, איזה כיף, ואז אני נושבת ובאה קדימה. העגורים חולפים מעל הפח, העגורים עוברים אל הנהר, עוזבים, עפים אל הדרום החם. מתי, מתי נהיה גם אנושה? העגורים עוזבים, עפים אל הדרום החם. מתי, מתי נהיה גם אנושה? נכון, זה שיר נהדר? מאוד אוהבת אותו. בואו נעשה גם את הירח שאתם נורא אוהבים, נכון? אז הנה, הירח פה משתקף בתוך המים, יש לי פה מי צ'י, נהר של צ'י, אוקיינוס של צ'י, ואני לוקחת את הירח פה שמשתקף ותולה אותו בשאיפה, מתיחה טובה, למעלה להרקיע, ואז בנשיפה אני מחזירה אותו למים. נכון זה טוב? זה גם מתיחה טובה, גם שאיפה, וגם נשיפה. ירח, ירח, מה עשית? בלבלת הבטובים, תצרות לנו חביבי בלעדיך, יא ירח, בבקשה תפסיק. יופי. ובוא נעשה רגל קדימה ורגל אחורה, תרימו את העקב, תרימו את הבוהם, תרגיל טוב. יש המון המון תרגילים כאלה שאפשר להשתמש בזה, אז בוא נעשה קודם כל שאיפה אחורה. ונשיפה קדימה. נשיקה של השכמות שלנו, חיבוק של האהובים שלנו. אז נשיקה וחיבוק. אנחנו פשוט מתנים אהבה עכשיו. נשיפה, שאיפה ונשיפה. נחליפו רגל, ושוב עושים אותו דבר. שאיפה ונשיפה. כן. נשיקה של השכמות, חיבוק של האהובים שלנו, נשיקה וחיבוק, נשיקה וחיבוק. יופי לנו. בואו נחשוב על מה עוד אתם אוהבים. בואו ניקח שי מהצהל ונביא עד אין סוף בשאיפה ונחזור חזרה בנשיקה. ברגע שנראה לי את העקב האחורי. צד השני גם כן מרימים בעקב אחורי, שפה ונשיפה. אוף גוזל, אז תובד השמיים, אוף יעד, שבא לך, מתי תשכב, יש נשם בשמיים, אוף לך. אוף גוזל, חתוך את השמיים, אוף להן, שבא לך, רק אל תשכח, יש נשר בשמיים, גור לך. יופי, אז עשינו כמה שירים, ננסה לחשוב, יש לנו כל כך הרבה תרגילים לעשות. בואו נעשה את התרגיל של ה... עשינו את ה... לגב התחתון, את הסיבובים. לגב התחתון, תודה, תודה חמודה, תודה, תודה, מאוד חשוב, כן.
אני תמיד מתחילה עם הגב התחתון, והיום אני לא התחלתי עם זה. אז מכניסים באמת, שמים יד על הזנב, יד על הדנקן התחתון, מכניסים את הזנב ומוציאים. כן, קפלו את הברכיים, ויהיה לנו ריקוד יפה. תרגיל נהדר לגב התחתון, טוב שהזכרתם. אתם זוכרים שקודם בישיבה עשינו שני תרגילים אחרים קלים יותר, עשינו מסאז' מתחת לברך ומסאז' בתרסות, ועכשיו זה תרגיל נהדר לגב התחתון. אפשר לעשות אותו גם מקדימה, קדימה ואחורה, אפשר לסובב את האגן. נהדר התרגיל הזה, ולא מזיזים את הטורסו, לא מזיזים את הראש, רק האגן מסתובב. זה נהדר, קדימה, הצידה, אחור. תרגיל נהדר לגב התחתון. יש לנו שלושה תרגילים לגב התחתון, מאוד חשוב. אז התחלנו עם צוואר העגור, שזה תרגיל לגב העליון, זה תרגיל נהדר לגב התחתון, ועכשיו תכף תגיע גם לגב האמצעי, אוקיי? אז לפני שנגיע לגב האמצעי, אתם יודעים שאני תמיד אוהבת לשים ידיים פה על הכליות, ולעשות כמה סיבובים כאלה טובים. וגם לצד השני, כן. ולפני שנגיע לגב האמצעי, אני גם אוהבת להיות העץ שברוח, נכון? כן. ממש משתלבת פה ברוח, עץ ברוח, וגם אני כלבלב שיוצא מהמים, זה כיף, כן, כן. ואז נגיע לגב האמצעי. אז הגב האמצעי יש לנו שני תרגילים, מרימים מרפקים, כן, ונותנים למרפקים שלנו להתנשק. ומשיפה, והשופים, ונותנים לשכמות שלנו, כמו שמקפלים את הגב, שופים מיישרים את הגב, אני כרגיל מראה לכם אותי מהצד, כדי תראו שאני משתדלת להכניס את הזנב שלי פנימה, אם אפשר. אז הטיפול של הגב שלי יותר טוב, יותר עגול, יותר טוב. שיפה, ומשיפה. שיפה. נשיקה של השכמות, נשיקה של המרפקים, ותמיד אני מסבירה לכם שבזכות זה שהמרפקים שלנו למעלה, הסלעות שלנו נפתחות, ולכן הריאות שלנו נפתחות, ולכן יש מקום להמון חמצן בריאות שלנו. לפחות 60% מהריאות שלנו מתמלאות בחמצן, חבר'ה. וזה תרגיל נהדר, כי החמצן מגיע לכל הגוף שלנו, במיוחד המוח שלנו שזקוק להמון חמצן. וכל שאר התרגילים שעשינו, רק 30% מתמלאים בחמצן. מצחיק, אה? זה מה שקורה. ושוב אני נחה לי קצת, עוברת מצד לצד ונחה, ונעשה בתרגיל השני לגב האמצעי, שוב מרימים ידיים למעלה, צריכים צידה, צידה, ומרפים את הזרועות, מרפים הכל. מרפים את הראש, לאט לאט יורדים למטה, מרפים את הכל, כן, כן, מי שיכול שירד עד למטה, ומי שיש לחץ דם גבוה, שירד רק עד המותן. זה יופי, אני אוהבת לרדת למטה, הברכיים של ידיים מטופלות, תרגישו את הדם שלנו זורם לראש, תגיעו עד למטה, תסתובבו קצת הציל, אז יגעתי איתו ולצד השני, ואז תשימו יד על הזנה, ותורמו, יד. יופי לנו, נהדר. ועשינו שני תרגילים לגב האמצעי. ועכשיו תרגיל שאמרת לכם שאני אעשה אותו קודם בהליכה, מה ששלחתי לכם את האיש שעשה הליכה, אני אוהבת גם להרים את הברכיים. הוא סתם צעד קדימה, קדימה, 5 מעלות, ואני אוהב גם להרים את הברכיים, אם אתם יכולים. זו צעידה טובה, כן, אחורה, צעידה, הכל אפשרי. מי שלא יכול להרים את הברכיים, שילך כמו שהאיש הזה הלך. הכל טוב. ואפשר גם רק לסובב את הידיים, אחורה בעיקר, גם קדימה אפשר, ותמיד אני אומר לכם שלא תדע יותר מדי קדימה, כי אחורה זה יותר טוב. ושוב אני נחה. בזמן שאני נחה, אז אני... אתה תרגיל את התרגיל האחרון, ואז נשב ונעשה את המדיטציה, אוקיי? שלום במרומה.
הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואם הוא יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. חשבתי שמישהו השאיר לי כאן הודעה. אתם רציתם להגיד לי משהו? לא שמעתי. מה רצית להגיד לי שלא שמעתי? טוב, אתם מדברות, אסור לדבר סתם ככה אם זה לא בשביל שאנחנו נשמע, אוקיי? אז שימו את עצמכם על מיוט אם זה לא בשביל שאנחנו נשמע. או שאנחנו רוצים שנשמע, תגידו לנו בדיוק מה רציתם להגיד לנו. טוב, בכל אופן עכשיו אני רוצה שתנוחו, תרגעו, להיות ברוגע, אנחנו עושים מדיטציה. אני שם אתכם על מיוט כי אתם עושים המון רעש. טוב, אם רצית להגיד לי משהו, את יכולה לפתוח את המיוט, אבל אני לא שומעת אותך מרוב רעש, כן. טוב, אז תשבו בנחת, ברוגע, תשכבו אפילו, תעצמו עיניים. תנשמו עמוק. ותנשפו, איזה כיף. מאוד חשוב, שאיפה עמוקה ונשיפה. להיות תמיד בהודיה, חבר'ה, איזה כיף. כיף לנו, כיף לנו, כיף לנו להיות פה בעולם הזה. איזה עולם נהדר. תסתכלו רק על הטוב שיש לנו. לא להתבונן ברע, חבר'ה. להתבונן בטוב שיש לנו. וטוב לי להיות איתכם. תודה שבאתם ותרגלתם איתי, אני מודה לכם, אני תמיד בהודיה. תודה רבה רבה רבה. וגם תודה לאמא האדמה, לצ'י שנותנת לנו. ותודה לאבא שמיים, לצ'י הנהדר. ותודה כמובן להורים שלי שהביאו אותי לעולם, ולאלוהים, ולכל השכנים, לכל המשפחות, לכל המשפחה. זה נהדר, נהדר, כל החברים. וגם תודה לעצמי, מה שאני עושה בשבילי זה מאוד. וכמובן לאהוב את עצמנו, חבר'ה, ואהבת לרעך כמוך. תאהבו את עצמכם, תנו לעצמכם חיבוק, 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 חיבוק. ואז תוכלו לאהוב את האחרים הרבה יותר. נכון, זה כיף, כיף. תראו תמיד... תודה לקדוש ברוך הוא גם, שנתן לנו את החיים. לשם גם צריך להגיד תודה. אמרתי תודה לשם, לא שמעת? אמרתי תודה לאלוהים, בטח. כן. יופי, כל הכבוד. אבל כל אחת מודה למה שטוב, נכון? נכון. כן. כן. אבל אני הודעתי לשם, אמרתי, לא אמרתי שם, אמרתי אלוהים. טוב. לבורא עולם, כן. תודה רבה, ממש. כל הכבוד. זה כיף, כיף, כיף להיות בעולם הזה, וטוב להיות ברוגע, חבר'ה, ברוגע זה דבר. תודה גם לנתיבה שנותנת לנו... לא שוכחת אותנו בכל מקום, בשיקגו, ביוון, באונייה, בכל מקום. תודה, נתיבה, תודה. לא כן. שוכחת את הקבוצה. כן. באמת, זה לא מובן מאליו, תדעי לך, אני מאוד מאוד מעריכה את זה. ובאמת, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה לכם. תדעו לכם שכל יולי אני אהיה פה, נכון? אני אהיה בשיקגו, אז יהיה לי קל לפגוש אתכם יום ראשון, רביעי וחמישי. אז היום אנחנו יום רביעי, נכון? כן, אז מחר יום חמישי ניפגש בחמש או בשש, יש לכם עדיפות, חמש או שש, לי לא משנה. ועוד לא החלטתי. ובשבוע הבא כרגיל, יום ראשון, רביעי וחמישי. אבל אחר כך אני יוצא אוגוסט עוד מעט, אז באוגוסט אני נוסעת לבנות שלי לפלורידה, אנחנו נוסעים לדיסנילנד, דיסני וורלד. אז אני לא יודעת אם אני אוכל לתרגל אתכם בדיסני וורלד, אולי תראו טיפון את הדיסני וורלד, אני אשתדל. עם המיקי מאוס, בסי. יופי, כן. המיקי מאוס ישמח לתרגל אתכם, כן. אני מאוד מקווה, זה יהיה נהדר. ואחר כך שאני חוזרת לשיקגו, אחרי כמה ימים אנחנו נוסעים לגלאפגוס.
עשרה ימים לגלאפגוס, שיודעים איפה זה הגלאפגוס? זה בדרום אמריקה, נכון? זה אי, זה אי, ואנחנו נוסעים בקרוז. אז אני משערת שיהיה לי אולי זמן חופשי על הקרוז פה ושם. אני נורא מאוד מקווה, ואתם יודעים שתלוי בווי-פיי, כי אתם יודעים שאני רחוק מהבית, פה יש לי את המחשב, אז נורא קל לתרגל אתכם. אבל כשאני נמצאת על הקרוז, אני תלוי אם הווי-פיי שם עובד, אנחנו נמצאים במקום כזה, בלב הים, אולי אין ווי-פיי, יהיה קשה, אני אשתדל כמה שיותר, נקווה שנצליח. שם מקום שלא היית לטבע. בגלאפגוס עוד אף פעם לא הייתי, זו פעם ראשונה ש... אני שמעתי את זה פעם, הרצאה. כן, כן. משהו מעניין. כן, זה נהדר שם, נכון. אני שמחה להיות שם, כן. כן, ואחר כך חוזרים בחזרה, בדרום אמריקה כבר הייתי בטח, נכון? בדרום אמריקה? הייתי בארגנטינה, הייתי בכל מיני מקומות, כן, הייתי, ואני לא זוכרת אם אז לא עשיתי אולי צ'יקונג, אז אולי לא דיברתי איתכם אז. היית בהתבסו בברילוצ'ה בארגנטינה, היית? בברילוצ'ה בארגנטינה. שכחת אותך. תודה רבה, להתראות. להתראות, יוכבד, שלום לך. בסדר, אראלה, אין בעד מה, תודה, תודה, היה כיף לראות אתכם. והנה, אריה שלי, בואו נלכת אותו. תודה רבה, ביי. תודה מרים, שלום ענת. במפלים הגדולים? במפלים היו, בהיגבסו, במפלים הגדולים. היגבסו, נכון, היגבסו, כן. שם הייתי, כן. זה אחד מפלאי עולם. תראו, אני אהיה בתאילנד, בתאילנד אני אהיה בינואר, אני נוסעת לתאילנד בשלושה שבועות לפחות, ושם אני מטפלת בפילים. אז שם אני בטח עושה איתכם תרגילים ותראו את הפילים, כן. מקווה שתראו את הפילים. אם כן, אני לא ממש עובדים עם הפילים, עובדים עם האוכל שלהם. מה, הם גם עושים צ'קונג? הפילים עושים צ'קונג? לא חושבת, לא חושבת. שלום חנה, תמיד מראה את עצמך בסוף חנה. כן, יופי. כן, כן, כן. אז נראה, אולי הפילים יעשו... אין ספק שיש לך חיים מעניינים. נכון? לראות כל כך הרבה דברים. נכון, זה כיף. כיף, זה כיף. זה הבעל שיש לי, נכון, כן. בדיוק, וגם שהוא אוהב. לפעמים אחד אוהב ואחד לא אוהב. מה אפשר לעשות? אני הולכת אחריו ומה שהוא עושה, מה שהוא מחליט, אני עושה את זה. אפילו שאני לא אוהבת לטייל, אני כן אוהבת לטייל. מה אפשר לעשות? חשוב לאהוב את זה. תודה רבה לך. אין בעצמה, ראיה, יפה שיקת, כן, כן. תודה רבה. אין בעצמה חמודות. תודה רבה, תודה רבה, תהני. תודה, תודה. מתי קבענו למחר? מחר, רגע, מחר יום חמישי או חמש או שש, עוד לא החלטתי, אתם אכפת לכם? מה זה משנה לכם? חמש או שש? יש שש. מה? אני מצידי יכול להיות שש. אוקיי, נעשה בשש, בגלל שאת היחידה שאמרת, נעשה שש, אף אחד אחרת לא אמרה משהו אחר, נעשה שש מחר, הכל בסדר. אצלי, שש פחות שמונה, אצלי זה יוצא עשר בבוקר, נכון? כן. בסדר, כן. עכשיו אצלי תשע בבוקר, כן. אוקיי, להתראות חברות. שיהיה לך בוקר טוב ולנו ערב טוב. תודה, תודה. תודה, תודה, להתראות. להתראות חמודות. ביי ביי, יפות שלי, להתראות. שלום, שלום. ביי ביי.